לידו. למה? מה, אנחנו מסתערים? ערב טוב לכם, ברוכים הבאים לתוכנית שלי, ערב טוב לאביב ממדינה. ערב מעולה. ערב טוב לחיים רמון. ערב טוב, סוף סוף הבאת מישהו שאני מרגיש, קטן לידו. בדרך כלל זה הפוך. בוא נראה, אנחנו נראה כמה תיתן לו לדבר, ואז אנחנו נראה אם יש ניסוי. אני חושב שאבי הוא ירצה שאני אדבר. נכון, שילמתי לו בשביל זה. אני דווקא רוצה להתחיל איתך, מה שלומך? היי, בינתיים. תגיד לי, מה עושה יוצר כמוך בימים כאלה? עושה דברים טובים. אני מסיים אלבום, אני סיימתי ספר אוטוביוגרפיה. וואו. כן, זה יצא בטח לקראת פסח, וחוץ מזה אני נח. תגיד לי, מה אתה אומר כל הקורונה, הפוליטיקה, אתה בעניינים האלה, אתה מתבטא, לא מתבטא? יש לנו משהו אחר לעשות בשמימת הקורונה? האמת שלא, אז מה אתה אומר? אז אני רואה, אני שומע. אני מקווה שהם לא יחריפו את המצב, כי אני לא מסתכל עכשיו על פרט זה או פרט אחר, אני מסתכל עלינו כקבוצות בתוך הציבור הישראלי. יש פה קבוצה גדולה שבחרה למנהיג, בית משפט הולך לשפוט אותו. אני מציע לשופטים שיבחנו היטב היטב לפני שהם פוסקים את דינם, כי זה לא נוגע רק למנהיג שעומד בראשם, לזה שמייצג אותם, זה עומד לכל אלה, זה מעניין את כל אלה שגם מצביעים עבורו, שהם חושבים אחרת מהצד ההפוך של המפה הפוליטית בישראל. ואני חושב שאם הפסק דין לא יהיה כזה שאפשר לחיות איתו, יהיה פה שבר גדול. אולי לא אותו הם שופטים, אולי הם שופטים אותך בגלל החטא והעין, ושופטים אותי בגלל הכיפה והזקן, ושופטים את כל אלה שהם לא חלק מההגמוניה. אבל זה מה שאתה אומר, בדיוק מה שאמרתי, רק אתה בא מהצד ההפוך. נכון. אמר, הבנתי. אוקיי, בסדר. חיים רמון, ערב טוב. מה אתה רוצה? ערב טוב. תשמע, אתה יודע... סליחה, אני יכול לשאול אותך משהו? אני יכול לשאול אותך, איפה עירית לינור? אוקיי, יפה. נחש נשאר נחש. עכשיו, אני רוצה להגיד לך משהו. תראה מה, אני רואה שאתה באת הביקורת היום לבית המשפט, אתה מפרגן לנתניהו, אבל בית המשפט יצא בסדר עם נתניהו. הוא דוחה את השמעת העדויות עד אחרי הבחירות. עכשיו בוא נהיה... שימו לב, זו הייתה הרמה. כן, בוא נהיה קודם כל רצינים. בית המשפט הוא יותר חכם מדוברי הפרקליטות ומהפרקליטות. בית המשפט הבין שלהתחיל לשמוע עדים לפני הבחירות הופך את בית המשפט לכלי שרת בידי פוליטיקאים. אני לא יודע אם זה כלי שרת בידי נתניהו או כלי שרת בידי יריביו, אבל זה כל אמירה שם, כל מילה, כל חקירה של עד תהיה חלק ממערכת בחירות. ולכן השופטים בשום שכל באו ועשו לוח זמנים כזה שלא ישמעו עדים. אבל הם עשו עוד דבר מאוד מעניין. הם צריכים להכריע האם הפעולה של היועץ המשפטי בזה שהוא לא נתן אישור בכתב באופן מסודר, בניגוד לחוק יסוד הממשלה, בניגוד לחוק יסוד הממשלה, כמו שהיה נהוג תמיד, מה המשמעויות של זה? אז שאף אחד לא יעצור את נשמתו, הם לא יפסלו את המשפט בגלל התקלה הזאת, אבל הם יבקרו את היועץ המשפטי על התנהלותו. ואני אומר, זה רק דוגמה, כי זה, אתה יכול להגיד, זה לא נועל תקין, אבל היו כשלים בתיק הזה, שאי אפשר לעלות על הדעת, ואני לא דואג לנתניהו, אני דואג לזכויות האזרח של נתניהו, כי תאר לך, בתיק של ראש הממשלה, שצריך להקפיד קלה כחמורה, כי יודעים שינברו בכל דף, בכל עמוד, בכל נייר, וימצאו וזה יתפרסם, עושה הפרקליטות כאלה כשלים. רק אחד אני אגיד, אני רואה שאתה איבדת את הסבלנות, אגיד אחד. יושבים 25 פרקליטים, איך אמרו? כולם פה אחד כמובן, זה מה שקראו פעם גיוס עמדות, והם חושבים שצריך להגיש כתב אישום. והם מנסחים כתב אישום, וזה הצמרת. ובא בית המשפט ואומר, רבותיי, פישלתם, צריך לתקן את כתב האישום. מה זה? מי שקצת מבין בהליכי, בסדר הדין הפלילי, זה לא דבר של כל יום שבית משפט מורה לתקן. אז בתיק של ראש הממשלה, אתם לא יודעים להכין תיק, כתב אישום, ושהם מתקנים במרכאות הכתב אישום, יש שם תקלה שאי אפשר להאמין. הם באים, תאר לך, לא שזה נכון, תאר לך שאותך היו חוקרים על 15 זריקות אבנים על ערבים. אבל היו מאשימים אותך ב-150 זריקות.
נאמר 15 זריקות ענית, לא היה ולא נברא ולא התכוונתי. על השאר בכלל לא שאלו אותי. לא שאלו אותך ושמים ויש כתב אישום. בוא נראה, הנה יש לנו ציוד שקשור לזה ובוא נראה. ולכן זה מה שמטריד אותי. כי אם זה בראש ממשלה, אז מה נגיד אנחנו עזובי הקיר? לא ידעתי שאתה כזה צנוע, חיים. סחתן. לא, מרגיז אותי שהוא קרא לי עזוב. בדיוק. לא, קראתי לעצמי. אנחנו אמרת. אנחנו. בואו נ... פשוטי העם, באמת פשוטי העם. הכי פשוטי העם שיש. מה? אני נמצא פה בין שני עמודים. שאין. בתיקים שאף אחד לא שומע ולא רואה והרי נוחי דין. הרי לה עוד הודעה בטעות של הפרקליטות. במקום נתניהו הייתי אומר אולי נכון שהסיגרים והשפעות היו נתנים בצורה אחרת, אבל לקחנו מלא עוד דברים וכך נסגור את הסיפור. יאיר אלטמן, משפט נתניהו, התברת הראשית במשפט אומרת, יד בן ארי, מודה בפעם הראשונה כי אישורים לפתיחת תיקי 4,000 ו-1,000 ניתנו באופן לא מספק. אולי נכון שהאישורים היו ניתנים בצורה אחרת, אבל לקחנו על הדברים. ואתה התייחסת לזה, ואני רוצה לשאול אותך. שאל. אוקיי, בית המשפט יבקר את היועץ המשפטי, יבקר את הפרקליטות, יעשו את ההצגה, ובסוף, כמו שאומרים אצלנו בשכונה, גדלתי ביד אליהו לא רחוק ממנו, אם הוא גדל איפה שאני חושב שהוא גדל. אתם הייתם הצפונים שלי, אני באתי מיפו. אתה בא, אל תיטאו איזה אלינו, מה שנקרא. אני שבזי. אתה שבזי. שבזי, נו. ואז התקעו לנו... הילדים משבזי היו באים ללמוד סצנו בעירונית זין. ואז התקעו לנו את כל הצינור. ואז התקעו לנו את כל... יגידו לו, אדוני, יפה מאוד, מבקרים קצת את היועץ המשפטי, נותנים לך תחושה שבאמת מתנהל פה משפט באמת צדק. לא, זה אחת הבעיות, שבית המשפט, לא רק במקרה הזה, הוא מאוד צלחן לתקלות של הפרקליטות. עכשיו, התקלות של הפרקליטות הן לא מקריות, בעיקר לא בתיקים של אישי ציבור. אני יכול, אם היית קורא את הספר שלי, היית רואה רצף, קראת, אז ראית רצף של מקרים קשים מאוד לגבי אישי ציבור שיש תקלות של הפרקליטות, כשהפרקליטות, כשהבית המשפט אומר נכון, אבל הם לא עולים, כי אם היה בישראל הלכת העץ המורעל, פירות העץ המורעל, צריך להגיד שבית המשפט אומר שהכנסת לא חוקקה את החוק הזה. היא לא חוקקה כי הפרקליטות לא נתנה אימה. אימה על חברי 5 שנים זה התגלגל בכנסת והפרקליטות הטילה את כל כובד משקלה. כלומר, הפרקליטות היא זו שמונעת חקיקה של פרי העץ. ניתן להביא מהשתמילה או שלא פחות? תביאו, אני רוצה שהוא ישיר. אבל אני שילמתי לו. אוקיי, עכשיו אנחנו נעבור לפרשנות של מה שהיה, לפני שנשים דוידיה... אבל אנחנו נדבר היום על ברוך קרא. נדבר, הנה. על ברוך קרא אנחנו נדבר. ועל אבישי בן חיים, על זה רציתי לדבר. לא העיתונאי ברוך קרא, אלא הדובר המושחת של מערכת המשפט, ברוך קרא, כי הוא לא עיתונאי. קראת לו הדובר המושחת? הדובר המושחת, כי הוא עושה עסקאות מושחתות עם הפרקליטות באופן קבוע. קראת עכשיו לברוך קרא, הדובר, הוא יכול לצבור אותך. אני מת שהתבא. אני כבר שבוע ימים אומר את זה עליו. אני רוצה לעשות הקדמה שנייה לציבור, לצופים, ואולי גם להביאו שפחות שוחה. יש מצד אחד את אבישי בן חיים, שיש לו את התיאוריה של ההגמוניה, הוא מקפיד, אבישי בן חיים, לדבר יפה, לדבר במתינות. לא נעים להגיד, הוא מפלסטיק. לא, הוא מנסה צורה אחרת. היום דיברתי איתו ואמרת לו, אתה צריך להגיב, אי אפשר, מנסה בצורה. עליי אמרו לי, אתה מדבר בצורה בוטה, ינול בוטה, הראל סגל בוטה. בא אבישי בן חיים, אומר, אני אדבר איתכם, אחי, הוא מעולם לא מרים את הכל. לכל אחד הוא קורא מתוק, כי מדבר, עונה עניינית, ואז הוא מנסה לדווח ולהגיד את דעתו מה שקורה במשפט, וזה מה שקורה בערוץ 13 בין אבישי בן חיים לבין ברוך קרא, בואו נראה. בעולם במאה ה-21 זה ראש ממשלה לשעבר בהווה 25 שנה הפכו אותו ליד מספר אחת של משטרת ישראל. רגע, לא, אני רוצה להגיד ככה, לא נעים לי, אני רוצה להגיד משהו. אמרת, אני רוצה להגיד משהו שלא נעים לי להגיד כקולגה, ואני משתדל להיות תדין. הדברים שאתה אומר עכשיו זה לא דעה, זה שקר. חשוב לומר את הדברים. כשאתה בא ואתה אומר שהאליטה מספר אחת סימנה וקבעה אותו כיד מספר אחת, זה... רגע, סליחה. זה שקרים. זאת אומרת, זו לא דעה של פרשן טלוויזיה שיושב בפאנל, חשוב לי לומר, כי אני יושב לידך. חשוב לומר, רגע, חשוב לומר את האמת הזה, אבישי. אלו שקרים. בקיצור, אבישי בן חיים אומר מה שאביהו מדינה אמר פה בתחילת התוכנית. בנימין נתניהו הוא נציג מסוים של קבוצה, ועכשיו אני ממשיך על אבי, הוא לא אמר את זה, אבל הוא אמר, ההגמוניה, האליטה, כשאותה קבוצה לא באה להם טוב בעיניים, שופט אותו, ואז ברוך יקרא, שאתה קורא לו, הדובר המושחת, תכף אני אסביר גם למה. כן, תסביר למה, הוא אומר, כי באמת זה ביטוי חמור. הוא אומר, הוא קורא לו, הוא אומר שהוא שקרן על אבישי בן חיים,
ופחות או יותר לא נותן לו לדבר, הם אחרי זה ניסו לעשות סולחה בתוכנית יותר מאוחרת. מה אתה אומר על הדברים האלה? אני לא רוצה להתייחס, בכל זאת הם קולגות, עובדים באותו ערוץ, ותראה איך הוא מתייחס אליו, בהתנסות, בבוז. אני פרשן משפטי, אז אני אגיד לכם... אני פרשן משפטי? אני אגיד לכם... אבישי בן חיים הוא דוקטור, אני אגיד לך... אני מישהו... הוא דוקטור, מה? אני אף פעם... ואפילו אם הוא לא דוקטור, מה אתה מתנסה מעליו? אז אני רוצה להגיד לך. ברוך קרא, הוא דובר של הפרקליטות, הוא לא עיתונאי, הוא... יש לו עסקאות מושחתות לאורך שנים. מה זה? תסביר מה זה. אני אסביר. תסביר. הפרקליטות נותנת לו סקופים, כלומר, היא מדליפה לו ידיעות שהגיעו אליה, אל הפרקליטות, בתוקף תפקידם כעובדי פרקליטות. אסור להם לסחור בזה. הם סוחרים, נותנים לו, הוא מפרסם ונהיה עיתונאי בכיר, והוא מגן עליהם. יש עסקה של תן וכך. זה לפי הכללים של החדשים של הפרקליטות בנושא נתניהו, הוא עושה להם סיקור הוגן, או איך קוראים לזה היום, תזכיר לי, הדלת הנפתחת, לא, לא, כל לא, כל לא. איך אומרים לזה היום, זה כבר לא סיקור הוגן, אלא זה הענות חריגה, אז הפרקליטות פונה אליהם, הוא נהנה באופן חריג, והוא כל היום מדבר, מילה לא תשמע אותו, למשל, על מה ששופטים אמרו היום, על זה ש... על מה שליאת בן ארי אמרה, ולכן הוא לא עיתונאי, הוא משרת נקלה במשך שנים של הפרקליטות, והוא לא עיתונאי, והוא זה שמשקר, והוא זה שמעוות, והוא יכול לצחצח את הנעליים של אבישי. שגם אם הוא טועה, ולי יש לי ויכוחים עם אבישי, גם אם הוא טועה, הוא מביע דעות. מי שמפיץ את שקרי הפרקליטות, זה... בואו נראה דורון כהן, ואביו כשאתה לדבר, תדבר. אני רק רציתי לומר, בקשר לאבישי, הבעיה שלו זה שהוא לא עשה פיתוח קול. הבעיה שלו שהוא לא, אם אני הייתי יושב מול ברוך קרא, זה היה נגמר אחרת. הוא היה נקרא. הייתי אומר עליו את האמת. איך אני אומר לברוך קרא, אתה מספר עליי שקרים, אבל אני אספר עליך את האמת. בוא תראה, הנה, ספורט, אולי אתם, דורון כהן המצוין, עורך מעריב. פרשן ספורט שלא מוצא אף פעם שום רבב. במושאי הסיקור שלו הוא לא פרשן ספורט. פרשן פוליטי שלא מוצא אף פעם רבב. במושא הסיכור שלו הוא לא פרשן פוליטי. הוא פרשן משפטי ברוך קרא וגליקמן, שלא מוצא אף פעם רבב, ובמושא הסיכור שלו הוא לא פרשן משפטי, הוא אפילו לא עיתונאי. אתה עורך חיים, דורון כהן עושה את זה. תשמע, טוב, אם הייתי דורון כהן, הייתי עורך מעריב, לא הייתי יושב אצלך. בדיוק. אבל דורון כהן באמת בא ואמר, אדוני, אתה לא עיתונאי. הוא באמת לא עיתונאי. הוא לא עיתונאי. בוא נראה עוד ציוץ אחד בנושא, אני לא זוכר. גליקמן, בואו נראה. אולי חיים יסכים לקרוא לנו? אם אני אראה. הנה, אתה רואה. נדמה שטיעונים של פרקליטות עורך בועז בן צור בנוגע לכך שלא היו אישורי יועץ הפתיחה, לא עושים רושם על השופטים. השופט משה ברם מקשה עליו שוב ושוב. ואופ, זה מיד מה? עכשיו השופטים מקשים על התביעה בנוגע לאישורי היעוד. דקה, לא, אפילו ליאת בן ארי אמרה שהפרקליטות לא הייתה בסדר. אפילו הוא, אין דבר כזה. הוא יותר פרקליטות מהפרקליטות. לא ראית דבר כזה, זה אי אפשר להאמין. היום הייתי איתו, הוא אומר, הנה הוכחה שראש ממשלה לא יכול לכהן עם כתבי אישום כי הוא בא למשפט. ואז אמרת, תגיד לי, אביעד גליקמן, כנסת ישראל חוקקה חוק. חברי כנסת, 72 חברי כנסת תמכו. 11 שופטים קבעו שראש... אתה היית שם בחוק הזה, לא? אני הייתי בין המחוקקים, דרך אגב, כל השמאל תמך בחוק הזה. כל השמאל תמך. כל השמאל, ועשינו דיון רציני. זוכרים את תומי לפיד אומר שלנו. אבל עכשיו הוא בא ואומר, הנה זו הוכחה שראש הממשלה עם כתבי אישום לא יכול להיות... לא יכול לכהן. מי אתה? מה אתה? מעל החוק? מעל הכנסת? מיד אני שותק. לא, יש לי שאלה אליך. כמה תיקים בהתחלה הוגשו כנגד ראש הממשלה? כמה תיקים? כן. נגד ראש הממשלה הזה? כן, על כמה תיקים עבדו בפרקליטות? האם זה נכון שזה יותר מ-20?
אני לא יודע, אני לא יודע כמה תיקים, אבל היו כמה כיווני חקירה והם התמקדו בסוף בכיווני החקירה הזאת. בשלושה או ארבעה. לא, אבל אני... רגע, רגע, תלמד גם להקשיב. כן, תלמד, תלמד להקשיב. לא, אני מקשיב לך. תלמד להקשיב, מה אומרים לך? חכמים ונאורים ותרבותיים אני מקשיב, לך פחות. אם הפרקליטות פספסה כל כך הרבה דברים בדרך, בהגשה של כתב התביעה, כתב האשמות, יכול להיות שהם בבהילו יצאו ממצרים, היו כל כך להוטים, והמיסו תיקים בלי סוף, וזה מראה את הכיוון שלהם בעניין של הגשת תביעה כנגד נתניהו. אני לא מבקר... תחשוב על זה טוב. אני לא מבקר את... יש בית משפט, אני לא מבקר את הפרקליטות באופן גורף. למה? הוא אומר לך בלי אישור. רגע, תן לי. תראה בזה שלא קיבלו אישור. תן לי, אבל אני בא ואומר דבר אחד. עצם העמדה לדין של ביבי בעקבון שוחד, כשהשוחד הוא מתת של סיקור, סיקור או עיינות חגיגה או סיקור רועד, היא שעורייה שיורדת לשורש, לשורש היחסים בין פוליטיקאים, מולים ועיתונאים. אני אתן לך, יש דוגמאות אין סופיות שאני יכול להביא אותם ומוכן להעיד עליהם. העורכת שואלת אותך שאלה, היא שואלת למי אתה מצביע בבחירות הקרובות. תכף אני אגיד, אבל אני בא ואומר, אתה תגיד? בטח שאני אגיד, אף פעם אני לא אברח איש כמוני, אבל אני בא ואומר, זה הדבר, תעמיד אותו לדין על תיק אלף, תעמיד אותו לדין על ניגוד עניינים, על ניגוד עניינים. מה אתה רוצה, שהפייטם נגמר שלי? כן. כבר? אתה רוצה לשאול אותי מה אני... כן. מה אני, אז אני בשלב הזה של חיי, אני החלטתי להטריס נגד המערכת, אף מפלגה לא מוצאת חן בעיניי, ואני כנראה בשלב לבן? הזה פתק לבן. אני אסביר למה. השמאל בגד בשליחותו המדינית. עכשיו, הפך להיות המדינית מפלגת... או החברתית? מדינית, חברתית אף אחד לא. מדינית קודם כל. אחר כך הוא בגד בזכויות האזרח. זה שהוא מפקיר את זכויות האזרח ותומך בפרקליטות במשטרה, בניגוד לשמאל בכל העולם, כאשר זכויות אזרח שהבסיס שלהם זה אתה זכאי עד אשר אתה, עד אשר לא הוכחה אשמתך, לא קיים. כל הליכי חקירה, אני יכול לתת עשרות דוגמאות. אז לכן הם פסולים לחלוטין. הימין אני לא מאמין לו, כי הוא 10 שנים בשלטון, לא רק שלא עשה דבר, אלא אפילו הגן בהרבה מאוד פעמים על המערכת הזאת. איך אמר אהרון ברק על נתניהו? שהוא המגן של שלטון החוק. אני יודע שזה לא נעים לך לשמוע, אבל אתה תשמע. ובצד השני, אני רוצה מדינת יהודים, ולכן אני מוחה, אני ממש מוחה, בפעם הזאת, אני יודע שזה קשה, אני מוחה נגד כל המערכת הפוליטית, ולכן אני אשים פתק לבן. חיים רמון, תודה רבה לך על הדברים האלה. כבר סיימנו? חבל שלא נתת גם לאביו מדינה לדבר. אביו יש איתו עוד את כל התוכנית, עכשיו יהיה לו הזדמנות לדבר. אתה יודע מה הוא אומר? אתה יודע מה הוא אומר שאני מסיים? החצי השני יהיה באמת מעניין. הוא לא נותן. חברים, יוצאים לפרסומות, דקה, והולך להיות פה רק יותר מעניין. תהיו איתנו. חזרתם אלינו, ונמצא איתנו דוקטור יעקב מאור, יועץ פוליטי, ערב טוב. אנחנו עושים מעבר חד ממה שראינו היום במשפט וכו' וכו'. בכל אופן הבחירות הולכות וקרבות. כיצד הזירה הדיגיטלית, הרשתות, ישפיעו על הבחירות הקרובות? הם כבר עכשיו משפיעו. זה ספר שאתה כתבת, הנה אני אראה אותו, מה למדנו מארתור פינקלשטיין. נדמה לי שבתקופה שלו היו פחות רשתות, אבל בואו נשמע, איך הן משפיעות? אחד הדברים הכי חשובים לנו כיועצים פוליטיים זה תרגות של המצביעים. יש דבר שנקרא YNU, ראשי תיבות של Yes, No, Undecided. אנחנו רוצים לדעת אם המצביעים הם איתנו, אם המתחרים לנו או מתלבטים. איך אנחנו יודעים? יש כל מיני שיטות, אבל מה שהתחדש בשנים האחרונות עם הרשתות החברתיות ועם הסייבר, זה שיש חברות שאוספות מידע עלינו וניתן לדעת על כל אחד ואחד מאיתנו. מה הוא חושב, לאיזה אתרים הוא נכנס, באיזה רשתות חברתיות וקבוצות וואטסאפ. טוב, זה לא דברים חדשים. זה חדש יחסית, בגלל שהיום הפרטיות של המצביעים נעלמה. הפרטיות זה אחד הדברים החשובים. ואז אתה שולח פרסומת מתורגטת לבן אדם שאתה מזהה שהוא בספק?
כן, לפי הצרכים שלו, ואם הפרסומת היא לגיטימית, זה בסדר. רק יש בעיה אחרת... רגע, לפי מה שאתה אומר, אביהו מדינה עכשיו רוצה לעשות, הוא באמת מנסה לעשות תקליט חדש. אוקיי? הוא מנסה, אני עושה. עושה, אוקיי. לפי מה שאתה אומר, אם אני אקח את השיטה הזאת מהבחירות, אפשר, הוא יכול לתרגט את קהל היעד שאותו יעניין התקליט החדש של אביהו מדינה, ולפי מה שאתה אומר, הפרסום יהיה הרבה יותר יעיל. נכון, אבל הפרסום, כשהוא פרסום לגיטימי כמו מודעות בעיתונים ובטלוויזיה, זה בסדר. העניין הוא שיש המון פייק ניוז, המון שקרים ודיסאינפורמציה מעמיסים על אנשים ומתאים אותם ומשבשים את החופשיות שלהם לבחור כפי רצונם האמיתי. וזו כבר בעיה. בקשר להשפעה של הקבוצות באינטרנט, אחד כמוני לא ייכנס לשם. לא בגלל שאני לא מבין מה הם כותבים, בגלל שהם כותבים זבל. בגלל שהם מתבטאים מאוד בוטה. אני לא בשביל זה נכנס לשם. עכשיו, אם יש שם קבוצה שמסכימה, זאת קבוצה שכבר באה מבעוד מועד, מסכימה בינה לבין עצמה, ושם הם רק מתבטאים. אבל דרך הביטוי שלהם, היא לא דרך שאתה יכול לשכנע בן אדם נורמלי לשנות שם. את הכיוון שלו. אז אם זה קרה, אתה אומר שכולם בזבזים את הזמן שלהם? זה קשקוש, כן, לדעתי זה סתם קשקוש, זה סתם מקום שכל אחד יורק לשם את... את הבלב, אתה אומר. כן. אז למה כולם יחסים לזה כזה חשיבות? אפילו רשת טוויטר ופייסבוק עצמה, אביו, הם חוסמים אנשי ימין, הרבה. למה הם חוסמים? יודעים אם זה קשקוש וזה לא משנה? זה לא משנה אם חוסמים או לא חוסמים, אנשי ימין חושבים ימינה. נכון. זה לא משנה אם יחסמו או לא יחסמו. אין שם קהל באמצע, אתה יודע מה? תנסה לענות לו אתה. אין איזה קהל שמושפע מכל ההתגוששות הזאת בין השמאל הימין? אין קהל שאינו מושפע בגלל שעושים מניפולציות על התודעה ועושים הנדסת תודעה, ואנשים לא יודעים שלמעשה החברות הסייבר באיזשהו מקום עובדים עליהם ובמקים רבים מרמים אותם, ובבחירות זה בולט מאוד. בגלל שהעקרון של הבחירות בישראל וגם מקומות אחרים זה קודם כל שוויון, שכל אחד או כל מפלגה יכולה להיבחר, וגם הגינות. שני הדברים האלה נעלמו. כי... מה אתה ממליץ לעשות? נגיד שאביו עכשיו רוצה להיות פה נשיא המדינה. מה הוא צריך לעשות? אין לי פתרונות, וגם אין פתרונות במצב הנוכחי. אחרי בחירות 2015, שופטת נשיאת בית המשפט העליון מרים נאון הקימה ועדה לנסות להתאים את חוקי הבחירות לעידן הדיגיטלי. כי אנחנו עובדים היום לפי חוקי בחירות משנת 59, חוק בחירות דרכי תעמולה, וכשהתחילה הטלוויזיה הוסיפו גם את חוק בחירות הכנסת בשנת 69. אז עוד לא היה אינטרנט בכלל, אז לא היה כל הרשתות החברתיות האלה. והחוק הקיים לא יודע להתמודד עם זה. והמעניין הוא שלמרות עבודה מאומצת שעשתה ועדת בייניש, ופרסמת מסקנותיה בשנת 2017, כשקראתי את המסקנות, כבר אז בפרסום שלהם... הבנת שזה לא... הם לא היו אקטואליות, כי היו כבר חידושים שהיא לא התייחסה אליהם. יעקב מור, יועץ פוליטי, תודה רבה לך. אתה לא ברשתות? לא בפייסבוק ולא בטוויטר? אני גם בפייסבוק, גם בטוויטר, גם בוואטסאפ. בכל מקום אני נמצא, אבל אני אף פעם לא נכנס. חברים, אנחנו יוצאים לפרסומות, דיברנו פה על רשתות וטוויטר ופייסבוק. בימים האחרונים שוב חוסמים אנשי ימין, יהיה פה תכף איש ימין, ויספר לנו מה קורה. פשוט בלתי נסבל. דקה ותחזרו אלינו. תודה רבה לכם. חזרתם אלינו, ועכשיו אנחנו עוברים בישירות לאסי באזור עמק והמעיינות, עמק בית שאן. סיגל הראש יונתן, הקשת המזרחית, ערב טוב לך. ערב טוב. תנועת שס. תנועת שס, ואתם משתפים פעולה? אני חייבת להגיד ששס היא מפלגה שמוכיחה את עצמה כל פעם בתחום המאבק לצדק חלוקתי, ואני רוצה לפרגן להם על זה. גם בתחום הוועדות, גם בתחום הוועדות הגיאוגרפיות שהם מקיימים, גם בעתירה עכשיו של משה ארבל בנוגע לאסי, ושס היא מפלגה שעושה בנושא של צדק חלוקתי, ואנחנו... שמי, זה לא דבר רגיל, הקשת המזרחית ושס הולכים ביחד? סרטן? כל מי... יפה, אני אוהב חיבורים לא רגילים. כל מי שיוביל את האג'נדה של צדק חלוקתי,
יזכה לשיתוף פעולה שלנו, כי זו האג'נדה גם שלנו. יפה, בואי תספרי לנו מה היה בבית המשפט היום. אוקיי, העתירה שהגיש משה ארבל חבר הכנסת משאס, הייתה בעקבות ביקור שלו, שבו לא נתנו לו להיכנס גם, והוא הגיש עתירה מנהלית. השופטת, אני תכף אגיד משהו על זה שזה קצת מאכזב שמערכת המשפט לא מסוגלת לייצר איזושהי אמירה נחרצת בנושא של צדק חלוקתי, אבל השופטת שלחה אותנו בעצם לוועדות התכנון בחזרה. זאת אומרת, היא אמרה, לפני שאתם, היא לא פסלה או משכה, היא כן רצתה שהעתירה תימשך, אבל הם לא משכו את העתירה שס. היא כן שלחה אותנו לוועדות התכנון להגיש התנגדויות בנוגע לכל מה שקורה על האסי, שהוא משאב ציבורי. אבל סליחה, זה דברים שקרו כבר בעבר. מה רלוונטי ועדת התכנון היום לדברים שפותחו? אז אנחנו צריכים לראות איך שס תגיש את ההתנגדויות השונות לוועדת התכנון. כרגע שלחו אותנו חזרה לשם, ואז אם שמה ניתקל בחומה בצורה, שם שס תיתקל בחומה בצורה, היא תצטרך לחזור לבית המשפט. אני בסוף הדיון, משה ארבל הבהיר שהוא לא מתכוון לעצור, ואם צריך להגיע לעליון, הוא יגיע לעליון. במקביל, יש עוד עתירות, יש כוונה מטעם המשחררים להגיש בגץ. אני חושבת באמת שהדבר הכי מאחד... המשחררים זה האנשים שנלחמים על הזכות של כולם, כן. להיכנס לעשי. כן. אני רוצה לשמוע את הדעה של אביו. תשמע, לא דיברנו על זה מילה לפני זה, סתם מעניין אותי, מה אתה חושב? אתה מכיר את המשפט, אבות אכלו בוסר ושיני בנים תקהנה, ועכשיו אתה זוכר לאיזשהו אגף בחברה הישראלית אבונות ראשונים. האמת היא שאם היו מדברים אז, כשהם השתלטו אז, אז זה לא היה קורה. אבל אז האגף שהיה צריך לבקש את הזכויות שלו היה חלש מדי כדי להגן על עצמו ועל זכויותיו, והוא גם לא ידע בכלל שזה זכות שלו. הוא חשב שהנה בן גוריון זה כמו האימם בתימן או כמו המלך במצרים וכו', ואיך אומרים, אמרל מלך, מה שהמלך אומר, קדוש הוא. ככה הם היו מתנהגים, לא ידעו מה זה דמוקרטיה בכלל. היום הבנים שלהם או הנכדים שלהם מתעוררים, והרבה יותר קשה עכשיו להפוך את הדברים, אבל צריך לעשות משהו בנושא. אז אתה בעד מה שהם שעשת? בוודאי, בוודאי. אבל תגידי לי, מה הסיכויים? שולחים אתכם לוועדת התכנון, הוא אומר, אבי, הוא היה שלב אחד, עכשיו אנחנו בשלב שני, ואני אגיד שברגע שזורקים אתכם לפורמליות, זה שוב, זה המשך אותו... לא, אז אני... הצדק החלוקתי ימשיך להימנע. אז אני מחדדת, אוקיי? שס הבהירו שאם צריך, הם ימשיכו לעליון. במקביל מתנהלת עוד עתירה. במקביל יש תכנון להגיש בגץ. במקביל המחאה נמשכת. עוד רחוק מלהיות תם ונשלם. עוד המאבק עוד רחוק. אנחנו פה בריצת מראטון, זה לא ספרינט. זה יכול לקחת עוד שנה. בסופו של דבר אני מאמינה שהצדק החלוקתי ינצח. אני אגיד לך מה אני לא מבין. אין ברירה. סיגל, אמרתי לך שהיה פה חיים רמון, שלא משנה. שאמר מקודם להביאו שאחד הדגלים שכאילו נשכחו זה עניין של הצדק, גם הצדק החברתי, היה פה דיון על זה. אני שואל, האם השמאל גם נמצא בעתירות על האסי? לא. למה? כי השמאל פעם דיבר שהוא דואג לכולם. עוד פעם אני אשאל אותך על איזה שמאל אתה מדבר. אין באמת שמאל. שמאל תנועת העבודה, שמאל מרץ. אז מה זה שמאל? שאלה מצוינת, שאלה מצוינת. זה להגיד, זה משהו, זה להגיד משהו שהוא ריק מתוכן כרגע. אלה שקוראים לעצמם שמאל. בעיני עצמם. אני קורא לעצמי שמאל, אז אני שמאל. בעיני עצמם. גם אני לא דואג לאף אחד, אני דואג לעצמי. נכון, נכון. גם אם אתה קפיטליסט, זה שמאל בעיני עצמו. השותפים שלנו לצדק חלוקתי נמצאים דווקא בדמות קרן ברק מהליכוד, שעושה מעשה ומגיעה ומבקרת ותומכת במאבק. את יודעת מה מעניין, סיגל? שגם אביו בעצמו נאבק על צדק חלוקתי, ואני זוכר נכון, בצורה אחרת, לא על אדמות, אלא על השמעה. שמועות בכלי תקשורת, ועל פרסומות. נכון. הזכות הביטוי. הזכות הביטוי. והשתנה משהו? אתה מרגיש שהשתפר? זה משתנה לא בגלל שהם שינו את דעתם, אלא בגלל שיש מכשירים אחרים, קונקורנטים שעושים להם, שעושים את העבודה בשביל העם, כי הם רוצים רייטינג. כי רייטינג מביא להם פרסומות, ופרסומות מביאות להם כסף, וכך הם יכולים לשרוד. אבל זה הסיבה. לא בגלל הרצון הטוב של אלה שהחליטו למעלה, שאנחנו נהיה למטה והם יישארו למעלה. הם יהיו 97% ואנחנו 3%. חצי בחצי. חצי בחצי, ברור. כן, אבל לזה... משפט לסיום, סיגל. משפט לסיום, אין ברירה. האסי
חייב להיות מוגש לציבור. מדינה ש, מדינה ששוחרת צדק, מדינה שמושתת על עקרונות הצדק. גם הרדיו צריך להיות מוגש לציבור. גם גלי צהל צריך להיות מוגש לציבור. וגם גלי צהל והכל. ולכן צדק חלוקתי זה לגבי, זה לגבי הכל. אבל אין ברירה, זה צריך להיפתח מהסיבה הפשוטה שאם זה לא ייפתח, זה, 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 זה מעיד, מעיד לא. הרבה על הדמוקרטיה הישראלית. אם זה לא ייפתח, הישראלית. ימציאו חוק שזה יישאר סגור. לא, אנחנו, המאבק, המאבק עוד נמשך. הלוואי שנתבדר, אבל שיהיה לכם בהצלחה. סיגל אור שנתן. קשת מזרחית, תודה רבה לך. תודה. אנחנו שוב יוצאים לפרסמות. תכף נדבר פה עם מישהו שכן מנסים לסתום לו את הפה, ואין לו צדק חלוקתי. דקה ותחזרו אלינו. עזרתם עלינו, אורחות פה מתלהטות, אבל אני לא אספר לכם למה. מיקרופון ליד הפה. עליי. ערב טוב ליגאל מלכה. אנחנו התכנסנו פה כדי להעניק לך פרס, מציג ועדת אקום, אביו מדינה. זה כבר כבוד. פרס, כבוד גדול. אחד היוצרים הגדולים באמת שהוא פעם לדעתי במוזיקה הישראלית. התכנסנו פה כדי לתת לך את אות החסום של טוויטר. תגיד לי. יש עוד כמה שמתחרים איתי על התואר. כן, ראיתי את הרשימה. למה חוסמו אותך? כנראה שאוהבים אותי מאוד, או שאתה יודע, רוצים שאני אהיה בבית יותר, פחות ברשת ויותר בבית. טוויטר, האמת, זה די חדש, הנושא הזה של החסימות. אני הגעתי לטוויטר בגלל שחסמו אותי בפייסבוק. זה התחיל מהפייסבוק, חסמו את אנשי הימין בפייסבוק פעם אחר פעם, אז נדדנו לטוויטר. מה עשית רע? קראתי לאנשים לבוא ולהפגין אחרי שנרצחה נערה יהודיה באסטריה. לא משנה איפה. קראתי לבוא ולהפגין, ושבועיים אחר כך פשוט נחסמתי לחודש ימים, בגין אותו פוסט. אבל לא קראת לאלימות, באמת אני שואל. בשום פנים ואופן, אני לא קראת לאלימות. לא שום אלימות. אנחנו מגנים אלימות, גם כשזרקו על ימים אופן, אנחנו רואים את ההודעה של החסימה, אנחנו רואים את האדימה, hello your account, יגאל מלכה has been suspended for violating the Twitter rule. שים לב, ספאמינג, הם קודם פה ספאמינג. כן, ויולייטינג, אתה ויולייטינג. עכשיו, מה זה ספאמינג? ספאמינג זה מישהו שלוקח הודעות ומתחיל להציף בפרטי, או להציף את אותה הודעה בכל מקום. מי שמכיר אותי יודע, אני לא מוציא הודעה אחת פעמיים, זה לא קורה אף פעם, כל התוכן שלי מקורי, לבד אני כותב אותו. כמה פעמים חוסמו אותך? עשרות, אם לא מאות, אם זה, אם אני לוקח... אז איך זה פותחים לך כל הזמן? חוסמים אותך, מחזרים לך אחרי כמה ימים. בטוויטר זה לא קרה הרבה, מודה, בטוויטר זה פעם רביעית, אני חושב. פייסבוק זה... תגיד לי, יש לך איזה צד חוקי שאתה יכול לנקוט, לקחת עורך דין ולהגיד, תראו, חסמו אותי סתם, ולכן אני לא מוכן, זה הפרה... פוגעים לי בפרטיות שלי היום. אני שוקל להתייעץ עם עורך דין של דונלד טראמפ, אתה מבין כמה הוא עזר לו. אני מתחיל להבין למה חסמו אותו. יש לו הרבה כסף. כן, אתה מבין? הוא גם חד. אין, אין לנו פה... אני באמת לא רואה סיוע חוקי שאנחנו יכולים לעשות. אני חושב, זה הפוך מכל מה שאני מאמין בו, אבל אני חושב שבאמת פה המחוקק צריך לתפקד כרגולטור. תשמע, לא תמיד... ראש הפירמידה הוא זה שמחליט את מי לחסום. לא, לא, זה מאוד רגע, למטה. רגע, כפרה שלי. יש הרבה פקידים שעובדים למטה. נכון. עכשיו יכול להיות שבין הפקידים האלה, יש כאלה שאוהבים את דעתך, יש כאלה שלא אוהבים. מסכים? נפלת עם אחד שלא אוהב, שהוא מתנגד עקרוני לך, והוא פשוט סגר אותך. בא למחרת או אחרי שלושה ימים מישהו שהוא כן אוהד אותך, הוא אומר למה זה סגור, דווקא הוא מדבר יפה, פותח אותך. ברשתות זה עובד בצורה כזו. הכל יכול להיות. זה עובד בצורה כזו, אני לא יודע, ריקלין בטח מכיר, אנשים פותחים קבוצות וואטסאפ. קבוצות וואטסאפ ממוקדות, בתוכן יש רשימות של אנשי ימין, ואז הם תופסים מישהו, מה שנקרא חיסול ממוקד, כולם מתלוננים על איזשהו ציוץ שלו שהוא גבולי, או שנדמה להם שהוא גבולי. עשרות תלונות על אותו ציוץ, ומיד אותו אדם נחסם. עכשיו, אז יכול להיות שיש התארגנות. עכשיו, ברור שיש התארגנות, אנחנו מודעים לזה שיש התארגנות. כן, אלה שהם בניגוד לדעתך. תראה, הסיפור הוא לא שחוסמים אותי. חוסמים אותי, בסדר, אז אני לא נעים לי, באמת מבאס, אני צריך ללכת להתפנות למשפחה שלי במקום להתעסק ברשת. הכל טוב. אבל הבעיה שחוסמים אחר כך את מוריה תשובה, הייתה אצלך לפני נכון. לא הרבה זמן. אני יודע, חסמו אותה שוב, את מוריה. מוריה תשובה, היא לא שוחררה מאז שהיא הייתה אצלך, לדעתי. בחורה צעירה, עוזרת של עוזרת צעיר. בחורה צעירה, נמצאת חצי שנה ברשת, אף אחד לא מכיר אותה, למעט כך שהיא הולכת ומצלמת את ההפגנות של השמאל, ובעצם מראה לנו מה באמת קורה שם. נמאס להם מזה, חיסול ממוקד. רגע, הילדה מה ירדה זה, מפה. מה זה? זה ברור שהיא מלכת נגד קבוצה מסוימת. הקבוצה הזאת היא מאורגנת, והיא מגישה את התלונות, וככה הם חושבים... אתה מבין עכשיו שהחוקים של הרשת החברתית פועלים נגדה.
היא בעצם מעודדת אנשים לבוא ולהלשין. עכשיו, חסמו... משפט לסיום, יגאל. אני אומר, חוסמים אחר כך את רונית הביביסטית, חוסמים עוד אנשים, אתה מגלה שלא חסמו אותנו באופן אישי. שפטל הבטיח פה, יגאל, לסיום אני רוצה להגיד לך, יורם שפטל היה פה, הבטיח לעזור למוריה, אני לא יודע מה הוא באמת עשה, אבל באמת צריך לעשות עם זה משהו. תנסו, אני אזמין אתכם שוב לפה, כי זה בעיניי חמור מאוד. זה משהו שצריך, לדעתי, זה צריך להיות מטופל באיזושהי בוועדה בכנסת, זה לא משהו ש... תעשו גם תביעה, תנסו משהו. שפטל הוא עובדים על הכל. עובדים על הכל, אנחנו ניצור קשר גם עם שפטל. יגאל מלכה, תודה רבה לך, ונאחל לך שחרור מהיר. תודה רבה. עכשיו נקרא לדודו הולצמן. טוב, זה התחיל לא טוב ביניכם, אנחנו צריכים פה ליישר את העסק. מה פתאום? דודו הולצמן, ערב טוב. ערב מצוין. טוב. מה? דודו. כן. מה שלומך? מצוין. תשמע, התבשרנו שטסלה רכשה במיליארד וחצי דולרים ביטקוינים. נכון. אוקיי? והתבשרנו גם... התבשרנו, בעיניי זה לא בשורה אפילו חשובה, בשורה יותר חשובה בעיניי. בעיניים זה בשורה חשובה. שטסלה אומרת, תוכלו לקנות ממני, אביו, תוכלו לקנות את המכוניות שלי, את המוצרים שלי בביטקוין. נכון, ולשלם בביטקוין. הכלכלה החדשה קורמת אור... וגידים לנגד עינינו. אני לא אומר כלכלה חדשה. מה אתה אומר? אני אומר מערכת מוניטרית חדשה תהיה בעולם, מכיוון שהמערכת המוניטרית הקיימת פשטה את הרגל. כשאתה מדפיס ומדפיס ומדפיס, בסופו של דבר אתה שוחק את ערך המטבע. עכשיו אפשר להגיד לך משהו בלי שתכעס? תגיד מה שאתה אומר. מותר לטעון, נגיד כמו שאבי הוא חושב, שמכיוון של הביטקוין אין שורשים, אז הוא חושב שיכול להיות שהביטקוין יום אחד פשוט יקרוס. ויעלם. תסביר את זה. לא, למה אני צריך להסביר? אז אני אשאל אותך שאלה אחרת, אדון. בבקשה. אתה מלומד. אני לא. לא, אני לא מלומד, אני איש הכי פשוט שיש. אתה מלומד ואני לא. אבל אני אשאל אותך שאלה. אבי הוא הכי מלומד פה. מה השורשים של השקל? החלטה של ממשלה. התנ"ך. כתוב בתנ"ך. ותוקף של ממשלת ישראל שמגבה אותו. הוא אומר לך, מי מגבה את הביטקוין? אז כתוב בתנ"ך עוד הרבה דגבים. לא תגנוב, לא תרצח. הכל. ויש הרבה מאוד אנשים שמאמינים בתנ"ך. אוקיי. נכון. בסדר? חופשים, מתנהגים, מקיימים מצוות, הכל. ולמרות זאת, הם עוברים על החוקים. נכון. לא כולם. אני לא אומר כולם. אני אומר, יש אנשים, לא ציינתי אחד, לא ציינתי שתיים, לא ציינתי מאה, ולא ציינתי כלום. יוצאים מן הכלל. אני לא אומר יוצאים מן הכלל. אני אומר, יש אנשים. בדיוק אותו דבר. אז מה? אותו דבר, אז כתוב. מה באת דלוק היום? עוד מעט יש לך הולדת. אתה מזל דגים. כמו שנהנה על הביטקוין, אתה כועס. אני מנסה להסביר כל הזמן לציבור, ובכלל לאנשים, שיבינו דבר אחד, שהעולם הזה משתנן לנגד עיניהם. אוקיי? אתה מסכים שהבשורה השנייה זה עניין של טסלה מאפשרת לרכוש? ברור. אבל מה שאני רוצה להגיד זה שטסלה זה רק... חברה שנייה או שלישית. אנחנו נראה... יבואו עוד? עוד המון, ודאי. אנחנו נראה במהלך 2021, 2022, והלאה, בעשור הקרוב, אנחנו נראה את המטבע הזה ממש המון חברות ועסקים השתמשו בו. טסלה הקפיצה אותו לדעתי בסביבות 4,000-5,000 דולר. אוקיי? ל-43,000, לפחות שפעם אחרונה ראיתי נקודה משהו, לא יודע מה זה עכשיו. אני אשאל אותך שאלה. אילון מאסק הוא איש רציני. נכון. המטבע הזה הוא מאוד תנודתי. איך אתה... אבל המטבע התנודתי כמה? כמה זמן הוא קיים? המטבע סך הכל קיים משנת 2009. אנחנו מדברים היום... 11-12 שנה. 11 שנה, אוקיי. אוקיי. ואתה מדבר איתי על דולרים, על יורואים, על שקלים. כי הוא יגיד לך, אבי, הוא עומדים מאחורי המדינה. נכון, דולר עומדת ממשלת ארצות הברית. נכון, יורו עומד האיחוד האירופאי. בוא ניקח ממשלת ארצות הברית. כן. והיא עומדת מאחורי ההתחייבויות שלה. אני מודיע לך פה בשידור, כמו שאמרתי לפני 4 שנים, לא היום, לפני 4 שנים בכנס, בפני רואי חשבון, עורכי דין, דירקטורים, יושבי ראש ומנכלים של חברות ציבוריות, שממשלת ארצות הברית לא תוכל לעמוד בהתחייבויות שלה. למה לא? היא מדפיסה. מדפיסה. אבל היא לא תוכל לעמוד. היא מדפיסה היום בשביל לשלם חלק מהריבית של החוב. בוא נדבר על החצר של הביטקוין, האיתריום. קיבלת הרי שיעור מאיתנו באופן פרטי. חנן שטיינארט, ואתה... קיבלת שיעור. בוא, אני שמעתי על ביטקוין, כתבתי עליו מאמר עוד לפני 7 שנים, במקור ראשון. זה שהפתעת אותי באחד הפעמים שנפגשנו באולפן ואמרת שיש לך, הפתעת אותי ביג טיים. אבל מאז עשית... לא, אתה אומר שיש לי, חבר'ה, אין לי. עשית שטויות. עשיתי הרבה שטויות. תגיד לי, איתריום. האיתר הכפיל את עצמו ב... נכון, האיתר, תקשיב, האיתר היה... האם אתה ממליא, אתה חושב שזה הגיוני שאנשים שכבר לא יכולים לקנות את הביט, שעכשיו הוא בסביבות 120-130 אלף שקל,
אני לא מדבר בשקלים, אני מדבר בדולרים. בוא נדבר בדולרים. כרגע הביטקוין נסחר ברמות של 43,200 ל-43,300 כרגע, או 43,000 כרגע, זה תנודתי כרגע במסחר. האיתר נסחר סביב ה-1,700 דולר. היחסיות הכי גבוהה של האיתר מול הביטקוין היה ברמה של 10-12 אחוז. כמה זה עכשיו? היום הוא ברמה של פחות מ-4 אחוז. כלומר, יש לו עוד הרבה לאן לתקן. כלומר, הוא תיקן לכיוון ה-4.5, חזר חזרה עכשיו אחורה, יש לו. זה הכל עניין של תקופות. אפילו אתה רוצה לשאול שאלה? המטבע השולט, תקשיב, no. טוב, המטבע השולט, עוד מעט יהיו שירים על ביטקוין, אל תדאג. המטבע השולט בעולם, ושאיזשהו ישלוט, זה יהיה הביטקוין. זהו. אני אומר על וואי. מי מגבה את הביטקוין? לא צריך לגבות. למה לא? כך? מה, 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 מה זה הנייר הזה שנקרא? אני יודע שהבנקים, כן. הבנקים מגבים את עצמם עם זהב. מאיזה? למה? יש לו ערך. מי קבע את הערך? סוחרים. יפה, פה יש מטבע. יש גם סוחרים, מאמינים בזה. שפגירה ביטקוין. אבל אין פה משהו ממשי. למה? זה רעיון, אתה יהודי, נכון. כן, זה רעיון. אתה לא רואה את הנייר. אז אני אדפיס לך נייר. אני אדפיס לך נייר שכתוב עליו ביטקוין, אז אתה תגיד, וואלה, זה שווה עכשיו? למה? בגלל שאין נייר? כן. כן, אבל שם יש משהו קשיח. מה? יש זהב, אתה רואה אותו, אתה משש אותו. אבל הזהב, הזהב, יש לו הרבה תכונות, זאת אומרת, חסר לו תכונות שיש לביטקוין, לדוגמה. את הזהב קשה לך לחלק, נכון? הזהב שתחלק אותו, אתה צריך להשקיע הרבה אנרגיה בשביל לחלק את הזהב, בשביל ליצור מטבעות. אתה נותן לו ערך בדולר, ואתה פורט את זה בדולר. אבל הערך זה הסכמה בין אנשים. זה לא מישהו שבא ואמר... דודו, האם ידוע לנו על עוד חברות שרוצות לי, כי כל דבר כזה... אני בטוח... ישנה, בעיניי על רעידת אדמה כלכלית. בכל רגע נתון. מה שהיה היום. ברור, זה לא, זה מה... הדבר, מה שאנשים לא מבינים, זה אחד מחומרי הנפץ הכי גדולים, היום שיתערבבו ביחד. אני מסכים איתך. כלומר, גם אילון מאסק טסלה וגם הביטקוין. שהוא הנביא, צריך להגיד, של קבוצת רדיט ושל הצעירים. עזוב נביא. ושל הכלכלה האלטרנטיבית. הוא אדם שרואה ויוצא... אחד האנשים העשירים בעולם. אם לא... אחד האנשים העשירים בעולם. העשיר בעולם. שם 1.5 מיליארד דולר על ביטקוין. לא הוא. החברה שלו. החברה שלו. החברה בבעלותו. לא אומר לך משהו? יש לו הרבה כסף. יש לו המון כסף. כמה כסף יש לו? הוא שווה היום מעל 200 מיליארד דולר. יפה, אז מה זה בשביל 1.5 מיליארד לסכם? זה לא הוא, זה השווי חברה. זה אימור. זה אימור, מה זה בשביל 1.5 מיליארד לסכם? זה כלום, אתה מבין? לא לכעוס. למה הוא לא קנה ב-200 מיליארד? מה? למה הוא לא קנה ב-200 מיליארד אם זה כל כך טוב? למה הוא לא קנה ב-100 מיליארד? מכיוון שיש לו התחייבויות שהוא צריך לשלם אותם, והוא לא יכול להחליט, שנייה, הוא לא יכול לבוא ולהגיד, כמו מייקרו סטרטג'י, שבאו ואמרו, אנחנו את כל ההון העצמי שלנו... את הכל הם שמו על זה. את הכל הם שמו בביטקוין, ולא רק זה, הם גם גייסו כסף באגרות חוב, ואת הכסף הזה הם קנו ביטקוינים. מדהים. עכשיו אני אגיד לך מעבר לזה. הרי איך אתה חושב שהשווקים עולים? למה השווקים עולים אכן ממרץ? כי מייצרים כסף. בדיוק. ולאן הכסף הזה הולך? הוא לא יורד למטה. לא, הוא הולך לחברות לוול סטריט ולשם איזה הולך. הוא הולך... דודו הולצמן. הוא הולך לשם. אנחנו צריכים לסיים כי אראל סגל... מה, אראל סגל לוחץ עליך? אראל סגל לוחץ עליי. אבל הוא לא כאן הפעם האחרונה. אני אדר. תדע לך שהייתה לי זכות גדולה לארח אותך. מעריך אותך מאוד, שלא לומר מעריץ. תודה רבה. שם אפילו את השיר שלך. אני בא ואני עולה לבמה. ואפילו די חיבבת את הביצוע. נכון. אז הנה, תראה עוד מישהו עכשיו, שיגיד לך ערב טוב, תודה רבה דודו הולצמן, אראל סגל. הוא הקשיב לנו. ולימור סמיאן, ערב טוב לשתכם, אראל. אני מתייחס רק לאביו, תשימו את המצלמה על אביו, עד שיש אצלך בן אדם כמו אביו, שנתנו לנו את השיר, אהלן אביו, אהלן הולצמן, אהלן ב... אבל הוא לא מקשיב לנו. שימון, אתה שימון, לא? אתה ידוע בכינויך שימון, כן. טוב. שימון ללקין. שימון ללקין, איש יקר, תודה רבה.